אנחנו נתחיל, ומה אנחנו, אני מציג את ה... טוב, אלה היצירות, אלה הדפסים שלי, ששוב, בדרך כלל משנות ה-70 וה-80, והם מייצגים גם את הרוח, את הרוח המושגית שהייתה באותה תקופה. גם אחד מהעקרונות של התנועה שהייתה לנו, תנועה המושגית, היה התנגדות לציור, והתנגדות גם לפיסול שהוא קונקרטי, אלא דברים יותר שקשורים לטקסט וצילום. טוב. להראות את זה ככה או... מה זאת אומרת? זה תחריט. אתם למדתם תחריט? אני לא, אם כן. זה תחריט וזה פוטוליטו. מה זה? זה מהמיר. זה חנפליטים? כן. רגע, אבל זה... מי הנושא פה? הצלם או אתם? הצלם, אנחנו רוצים לשאול שאלות. אז תתר... מצוין, אין שאלות. מה זה שני הקווים האלה? איך מתחברים לפליטים? בסדר. זה נקרא מלחמת יום כיפור. אתה גם שואל שאלות שכל דבר, אני לא מלמד גרפיקה שימושית שה-X מלמד על תקנה בבנק פועלים. אלא זה... לא, אתה רואה את הרעיון, בדיוק, את הרעיון, זה כמו שתי מחיקות כאלה בנוף, וזה בעצם נוף בסיני. פה זה מחנה הפליטים, איפה שהייתי, הצבתי שם את האוהל הזה, וצילמתי אותו, ואני בעצמי צילמתי, והפכתי את זה לפוטוליטו, שזה... זה הדפסה. איך אתה עושה את ההדפסה? לא לבד עם האסיסטנט. כל התכנון. חמש שנים. חמש... כי כל זה ביחידות מודולריות. הוא היה מביא לי את זה במונית מבת ים, וכל פעם שמנו. בסוף אחרי חמש שנים רבנו. אני עכשיו לא מדברת. הוא בגד בו. יותר גרוע מברוגז. זה אני לא אני לא יכול לענות עכשיו. אין לי מה. תודה לאל נסגר. פחות צרות. זה לא קשור בכם. טוב, איפה אנחנו? ידידי הנכבד, אתם לא יודעים עם איזה גיל. אני כמעט בגיל של אריק שרון, הוא היה מח"ט שלי. לא נעים להגיד שהוא היה ברצועת עזה ב-71. טוב, פה זה פעולת... פעולה שלי במחנה פליטים ביריחו. זה ביריחו, על יד ארמון שיהם. שם נתתי הרצאה, תראו כמה זה היה עתידני, ישראל בשנת 2000. חשבתי שזה יהיה בעוד 1,000 שנה. בסך הכל אנחנו ב-2006, זאת אומרת שכבר כמה שנים עברו, ובישראל בשנת 2000 הנושא ההרצאה היה שישראל תיכנס לתוך המזרח. בדיוק הפוך ממה שקורה היום. זאת אומרת, מבחינה אוריינטלית, שמבחינה ההפך, אנחנו יצאנו, בעצם יצאנו מהמזרח, ובעצם המזרח, לא לטובה, מקיא אותנו. האסלאם פשוט נקודה, לא רוצה אותנו פה, נקודה. לא רוצה אותנו, ותסביר להם באלף סיבות לא רוצים אותנו פה, נקודה. פעם אמרתי, שוב אמרתי, דיברתי עם אחי בטלפון בזמן המלחמה, אמרתי לו בוא נעשה כזה טרסט כאילו מוחות. אם נציע לערבים שאנחנו ניכחד מעל האדמה והם יקבלו את כל המדינה, זה יספק אותם? אז אחי אומר לי לא. אז אמרתי לו, למה לא? אז הוא אומר, כי הם לא רוצים שאתה תהיה פה, הם לא רוצים. אז אמרתי לו, אבל איפה אנחנו נהיה? איפה אנחנו נהיה? זה הדברים הכי פשוטים שצריך להגיד. למה לא אומרים את זה? למה כל היום, רק מלחמה? מה זה יעזור? אתה חי, אני רוצה גם לחיות. טוב,
מופקדים. הבנת? זה ב-73, בייבי, אתה יודע מה, איזה אישור קיבלתי מהאום לבוא לתוך המחנה פליטים? מחנה פליטים ביריחו היה ריק. ריק, אין כלום שם. בקטות. ושומר ערבי על אופניים עם פיתה שומר על המחנה. מה אתה שומר? שומר על המחנה, והמחנה ריק. חבר'ה, אז היו זמנים פה, אתם לא יודעים מה היה פה. אתם, לפי זה אתם תראו מה היה. אני חושב שההדפסים נותנים ממש את האווירה של, של, של הקונספטואליזם שחיפשתי. הנה הטבע, שוב הטבע. זה צילום שלי מהמטוס בנסיעה שלי לאלסקה. היה לי מסע לאלסקה. שם בשנת 72, וקברתי שם באלסקה את ספר התנ"ך, בנקודת הקוטב הצפונית. אז היה נשיא ניקסון, היה נשיא מדינת אמריקה, וכתבתי לו, אדוני הנשיא, והיה אז מלחמת וייטנאם, אני עומד לנסוע לאלסקה לקבור את ספר התנ"ך, תן לי את ברכתך. איזו תשובה, הוא חשב, מי זה המטורף הזה, מה רוצים? והתקופה היא, תזכור, 1972. סוף מלחמת. סוף, כבר אחרי מלחמת וייטנאם, אבל האווירה הייתה על ניקסון להוריד אותו. כן. ב-73 הוא גמר, נדמה לי. ומה זה, זה יער? זה יער דווקא באזור אנגליה, זה לא בישראל. וזה תחריט, זה פוטו. אצ'ינג. אתה יכול לגעת. ולמה לקבור תנ"ך במבין? זה משהו של... הנושא היה ללכת לקצה העולם. זה היה... כן, הייתי אז בני המשפט, אל תבוא אליהם בטענות. היו לי... זה המחשבות שהיו לי. רציתי... אמרתי, אני הולך לסוף העולם. סוף העולם בשבילי זה היה אלסקה. פוינט ברו אלסקה. נקודת הקוטב הצפוני. עובדה. ואתה אמרתי, הולכת להיות שואה אטומית, כדור ארץ התפרק, זה. אני הולך לשמור את התנ״ך וכמה הדפסים שלי, כמה עבודות שלי. הבנתי. עבודות שלי גם. עכשיו אני יודע איפה זה. בינתיים ראיתי בטלוויזיה לפני יומיים שלושה, פוינט ברו, אלסקה. המקום כוסה על ידי הים. אין יותר מקום כזה. פיני. הכל שם נגמר. בגלל קרחונים ש... קרחונים וזה, שינוי כזה, זה היה ממש מספר קילומטרים מנקודת הציר הצפוני. מה עם התנ"ך שקברת שם? כל, די, אכלו אותו, אכלו אותו הלוויתנים, אין כלום, כבר לא, פשוט זה מין מקום עם צרפים, כמו זה, אלה, אין שם שום דבר. זה שמיים, זה הכל, זה הכל, לא, זה הגמיים, זה מה... ככה נראית על האסקה. אז הוא אמר שהיית צריך לקבור את התנ"ך פה? האמת, לא, האמת זו שאלה מאוד מאוד טובה, זו באמת שאלה פילוסופית, שאפילו במקום שאתה חושב שיש מהכרח לשמר, גם הוא נהרס. וזה גם כן לא צפוי, זה היה לפני כמה שנים טובות. וגם אלה שכאילו שלחו לירח כל מיני, אתם יודעים ששלחו כל מיני קפסולות וזה, גם אומרים שבירח גם תוהו ובוהו. הלכת לשם לבד, תוך כדי... לבד. לא פעולה מושגית, או לא... מושג, תראה, פעולה אומנותית. אבל לבד, לא, תיעדו אותך, לא... אני תיעדתי את עצמי, מי, למה, הייתי מיליונר, אני בקושי קניתי כרטיס, וישבתי, אני זוכר, על יד חברת תעופה אמריקאית, הוא שואל אותי, האסקימוי, מאיפה אתה? אמרתי לו, I'm from Jerusalem. אז הוא אומר לי, ג'רוזלם פנסילבניה? אז כאילו, אמרתי, כי בפנסילבניה יש ארץ התנ״ך שם, it's next to בית לחם. אמרתי לו, no, ג'רוזלם in the Middle East. אמר לי, Middle East, in the Midwest. הוא אמר, Middle East is very far, it's next to China. הוא לא יודע שום, הוא לא יודע מה אני רוצה. רגע, פנחס, תראה לנו רגע את העבודה הזאת, אני רוצה לראות. ככה? כן, כן, אבל תגיד עליה איזה מילה.
כבר אמרתי, מה? רק מילה קנן. טוב, הרי כאן רואה לום של יער, ויש לה אלוקשית. זה צילום חרות בתוכנית. ופה למטה עוד פעם פוטו, צילומים. תצלומים. זה לא נחשב היה לאומנות צילום. והיום זה, יש מגמת צילום. אז אני מאוד גאה ש... טוב, זה, okay. זה פרויקט כיף התקווה הטובה, זה פרויקט שאני העברתי מים, מים המלח, בקונטיינרים, בתוך מזוודות, לכיף התקווה הטובה, לשפוך אותם בנקודה ששני האוקיינוסים נפגשים, ההודי והאטלנטי, והשקט, דרום אפריקה, כיף התקווה הטובה, זה הצילומים שאני צילמתי, וזה אי, זה נוף, זה שוב עננים, וזה שוב, איך קוראים לזה, פוטו אצ'ינג, זה השיטה, הטכניקה, ו... זה כל דבר מזכיר לי זיכרונות, אין לכם מושג אפילו איזה תקופה זאת הייתה במדינת ישראל, מי ששלט פה היה רק זריצקי. פתאום הופיע איזה ציפור דרור כמוני, ועושה כל מיני דברים, ואולי כל מיני דברים, זה. ואז כשהציגו אותי במוזיאון ישראל, זכיתי להכרה בינלאומית, כאומנים בינלאומיים. האמת זה קצת עברי בשבילי, מה שאני עושה היום הרבה יותר קשה בעיניי. טוב. מה הקשר של ים המלח? או, ים המלח הוא בתוך השבר הסורי-אפריקאי. נכון. הוא בדיוק ההמשך, עד כיף התקווה הטובה. זה הסוף שלו. זה הסוף שלו. אוקיי. ואני טסתי מעל השבר הסורי-אפריקאי. מה, אני כל דבר אחזור 1,000 פעמים? מה, אתה חושב שאני מטומטם? טוב, זה קצת קשה מאוד. את הניגוד הזה בעוצמה בין שני האוקיינוסים האלה וההודי, ששניהם בשני צבעים, כחול וירוק, ורואים ממש פס כחול ירוק. כשאתה בכיף התקווה הטובה זה למטה, ומול זה, זה התכרית של איזשהו אי, נוף העננים. עננים אני מאוד אוהב, מהתקופה שהייתי באנגליה. כל אחד יודע שציירי הנוף האנגליים זה מה שהם יודעים לעשות. לצייר עננים וסוסים. זה תקופה אחרת, זה שנות ה-80, שנות ה-70. זה הנחות הישג בציור. פה למעשה זה תרגום של ציור גדול, שזה זה, ופה היה מבנה כזה שעומד, ופה היה קודים, אפרופו קוד, מחשב וזה, זה הקודים שעמדו מול הציור. וזה באמת היו, זה יצירה של 7 מטר במקור. הכל נשמד, כי אף אחד לא רצה לשמור את זה. אז נשאר רק ההדפס, זאת אומרת הזיכרון. אז נשאר משהו. פה יש דברים יותר, נדמה לי יותר, נעשה את זה די בקיצור, יותר סטרוקטורליים שקשורים למבנה ולמורפולוגיה שעשה את זה. ההמצאות שלי, העיסוקים שלי במורפולוגיה היה לאמת את הצורה, את הגיאומטריה האוקלידית מול הלא אוקלידית. גיאומטריה שקבילים של הקווים של המשטחים הכאורים כמורים. טוב, זה בקיצור נמרץ, זה מופיע בספרים. טוב, זה הנחות הישג, זה שוב, מתחתיו יש שלבים כאלה שמחזיקים אותו. אוקיי. טוב, זה חוזר על עצמו, זה שוב עניינים של ארכיטקטורה ופנים ואובייקטים בתוך המרחב, השנה, שנות שיעים. בספרים, כן. זה אותו רעיון כאן שאנחנו עשיתי, והטכנולוגיה אחרת זה תכרית. זה השחור הזה, שאנחנו בתור מתפס, לא מתכרית, לא מתפס משהו. זה... זאת עבודה, נדמה לי האורגינלית, כי זה מצויר גם על הדפס. זה איש מחשב מספר 1.
וזה הדפס משי, וזה גם במקור, זה גם מופיע בצעים בכנוסתי, בדמות, ופה אנחנו מדברים על שנת 83. בוא מעניין שזה 83. תראו אותו עכשיו, את האיש הזה, איש מחשב שאני עושה עכשיו, ב-2006, אבל זה עשוי על ידי מחשב. זה גזור מתוך מחשב, תוכת מחשב. זה היה רק האידאה של זה. איך ה... עם ההוראות, כן, של כל ה... טוב. רגע, הראש, הדמות הזאת לא התלבא הרבה צירות. כן. זה לא רק הראש. קודם היה הדמות. הדמות גם ראיתם בפעילויות שלי, שבעצם זה אני. אני חושב, אני זה אתה. קראו לזה הדמות האוניברסלית. ואחרי זה, בשנות ה-80, זה הפך לראש. צמצמתי הרעיון, ולכתי, טוב, אוקיי, נמשיך הלאה. אוף! זה מתוך הספר אומנות אטומית, זה כל הציטום של התיאוריות הצורניות, במה אני בזבזתי חיים ושלמים, למצוא משהו נוסחת ציור שתבטא את כל הצורות ואת כל האמצעים של הביטוי הוויזואלי. קודם כל השפה, ארט, ארט, אומנות, אומנות, על ידי פלטות, הלבות, נקודות. פה זה מסביר, אומנות, נקודה, פליץ, משיכת מכחול, לאותיות. אז משפת הבור לשפה ויזואלית. יש איזה קשר קו וקטן? כאילו, המשך, המשך של קו וקטן. כן, אני אמרתי שתיאוריות על אומנות, תיאוריות של אומנות ציור נכתבו לפני מאות שנים. קנדינסקי כתב על זה, סרה כתב על זה. אין מי אחד שכמעט, גם פיקאסו כתב. אמנם בצורה לעגנית, בצורה... בצורות שהוא כתב, ובצורה יותר תיאורטית, כל אומנות המאה ה-16 היא תיאורטית, יש על זה ספרים. היום זה לא רלוונטי לפי דעתי, כי זה... זהו, זה כבר עבר, זה לא אומר היום. אני אראה לכם עוד דברים שאני עושה היום. היום מה ש... זה שוב, פנים שאני כותב אותו, זה ליטוגרפיה. אני אתפלא, זה לפני 30 שנה. בעצם קרוב מאוד למה שאתם רואים פה, אני עשיתי. זה מהמימוש של רעיונות שהיו פה. ואני חי בתוך זה. אמרו לי, מה האיכות שלך? אמרתי, טלוויזיה. מה האיכות שלך? אמרתי, אני חי בתוך מחשב. אתה חי בתוך מחשב, אנחנו נבין. מה האיכות השני שלך? מה הפרסום שלך? אמרתי להם, אני מפורסם בזה שאני אנונים. אף אחד לא יודע שאני חי. מה אתה אומר? אני חושב את הספר הציבורי, כתוב, הוא מסתכל עליי ואמר לי, כתוב שאתה מת. כן, כן. שמענו על זה, כן, קנה לי. רגע, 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 שאמרת שאתה בתוך מחשב, שאתה... כן, נו, אמרתי... תסביר את זה רגע, בהחלט, אתם רואים ש... אתה רואה איך אני חי פה. פה יש לנו את כל הדיסקטים, זה כל היצירות שלי. וזה בצורה, כל זה, וגרית הייתי אומר. ואני מסתובב, כל הבית הוא למעשה חייה. מחוסר ברירה, הייתי רוצה, היה לי סטודיו של לאט לאט צמצמתי את עצמי, והייתי חייב לחיות פה. בדיוק, אני צריך לצמצם כל דבר. וככה אני חי, זאת אומרת, שאני אראה משהו... גם זה נגמר, כאילו, זה הולך להיות, אני אראה, עשה דברים אחרים. רגע, אבל מה אתה חייב לתמוכים? זה לא, כל החלל, זה כמו הקופסה שלי, שאני חייב לך, עם היצירות, עם הדיסקטים שהם פה, וכמו שאתה רואה, אין לי פה מחשב, ההארד דיסק שלי פה. זה אני לא, כי אני לא רוצה להיות עבד של מחשב, אני משתמש בטכנולוג, אני מצלם, מדפיס, כמו שאתם מצלמים, מדפיס. הבנת? זה קצת מבלבל אותי, כי זה פשוט. הוא מאוד מחשב, מאוד מחשב. לא, זה לא... אז באמת לא הבנת. זה... אולי הוא יסביר לך, כי הוא כבר מבין את תורת המושגים שלי. לא, כן, לא,
אני לא מדבר אחד לאחד, כשאני אומר מחשב, זה לא. אני לא מדבר בדיוק, אני מתכוון שזה בצורה תיאורטית, שאני חייב בתוך עולם שהוא פועל, עולם נוסחתי. עולם נוסחתי מסודר שחוזר על עצמו. כמו במחשב, זה כבר. כי אתה אולי התכוונת לויזואל, מה אני רואה, שזה יהיה נוצץ, נצנצים, הכל. זה לא הכוונה שלי. זה לא הכוונה. אוקיי, הלאה. טוב, זה איבד עליה. האמת שאני כל מיני רצים את התבדית. אני אצלו שדמר. טוב, תגע בבקשה. טוב, אתה הולך עכשיו. שבע עודות הם שם. תוציאו אחד אחד, אני אתן לך את הזכות הזו לאורנים, לראות אותם פעם פעם בחיים. תוציא לך הראשון. עכשיו, זה מתחיל. זה העבודה הראשונה. עכשיו, מי מוכן להסביר את העבודה? מי מוכן לקרוב להסביר? מי שיראה מה זה, איך זה בנוי. זה באמת חשוב. זה כמו, מה זה כיתה א', הוא איך לא רוצה לדבר? פחדי. למה שלא תתקרב? למה את לא תתקרבו? זה פסוק מהתנ"ך. פסוק מהתנ"ך. צילום, מפה שקשורה לטקסט, וזה ציור ש... וכל הסדרה, שבע עבודות, ואני קורא לה התגלות שהייתה לי בתל אביב, אני כבר לא זוכר, סליחה, שם הקובץ זה ארץ אבות, ההתגלות שהייתה לי, שהאומנות היהודית העכשווית, כפי שהייתה לי, התגלתה לי בתל אביב, בשישי לשישי 2006. זה שבע עבודות. רגע, הציור זה הפרשנות של הפסוק, או שזה פרשנות שלא קשורה לפסוק? רק תחשבי שאני בכלל מתעסק בזה ומביא את זה על הבד. זה מה שאני מנסה להגיד לך. אני מראה לך, אתם עוד תראו בהמשך, הרי דיברנו על הצד הפוליטי. מי היה פה לפני? שהערבים... וכולם אומרים שאין לנו פה זכות כלום, נדה, שום דבר זה. ופה אני מראה שרבותיי, לפני 5,000 שנה זה מופיע. עבודה הבאה. בוא נדבר על זה קצת. לא, כמה, אני לא צריך... לא, אני לא צריך לפרש את העבודה. לא, אני לא צריך לדבר על ההתגלות. ההתגלות היחידה היא זאת... שהם, כמו שאני הסברתי פה לאומנים הצעירים פה, שהמאבקים החברתיים שלנו, גם העדתיים, גם בין מדינות, בין מדינתיים, מול הערבים, מול הנוצרים, מול... מעבר לכל זה, יש לנו היסטוריה. ואמרתי, שמע, אתה פנחס כהן גן. יש לך כבר שם, ואתה לא נגעת, אתה חייב לתת לזה, ואתה חייב לתת לזה את האמירה שלך בצורה הצהרתית. ואמרתי, בוא נלך על זה. והלכתי למקורות, והגעתי ליצירות האלה, ואני חושב שהם מעל עצמם, פשוט מאוד. כי, תראה, אני רואה אותם שהם לא מגיבים, אבל לי לא אכפת. זה יצירות שמצהרתיות, הן צריכות להיות במוזיאון לפי דעתי. כי בכל מוזיאונים במדינת ישראל אין אף יצירה, חוץ מהמגילות הגנוזות, שמדברת על המקום הזה בתור עובדה, שהיינו פה. אמת או חובה? אתה חוקר עכשיו בעצם את הזכות שלנו להיות, נכון? או... בוא נדייק. אני לא יודע אם המילה זכות, אני לא יודע אם המילה זכות היא... אז לא זכות, אבל... בוא נגיד את זה באופן היסטורי, זה לא זכות, הזכות ישנה... לכל בן אדם יש זכות. אז מה השאלה האמיתית? השאלה האמיתית היא שלגמרי, היום
אפילו המלחמה האחרונה, מתעלמים כאילו באופן מופגן מזה שיש לנו איזשהו זכות על מקום מסוים על כדור הארץ. עכשיו, כולם אומרים שאין לנו שום זכות. כולם אומרים שלא. ואני אומר שלא, הנה, עובדה שאני בודק את זה. וכשאתה קורא פה את הפסוקים ואתה רואה את אתה רואה את השאריות הארכיאולוגיות, אתה רואה שהמקום קיים. הם, החבר'ה האלה, מקיבוץ דיוון, מהסמינר, חיים על יד שני מקומות רבי עוצמה ביהדות. אחד בית שערים, שיש שם, היה הסנהדרין הראשון. שתיים, מגידו, שזה מקום שהוא מקום התגלות גם לנוצרים של סוף העולם המרגדון, וגם אחד המקומות הידועים בתנ"ך, כן? זאת אומרת ש... ואנחנו תמיד, למשל במלחמה האחרונה אומרים, נפל טיל על יד נשר, כאילו. נשר נוסדה ב-1940, אבל ליד נשר יש בית שערים, ובית שערים נוסדה לפני 2,000 שנה, בשנת 30 לספירה. אז מה יש להגיד? כאילו, מה... נכנס, אבל מה אתה מנסה להגיד במסע שלך? מה אתה מנסה להגיד? אני רוצה להגיד, אני הופך את זה לעניין אישי. אני מצייר את זה. זה חלק ממני, זהו. אני הופך את זה להיסטוריה של אומנות הציור. זה היה באזור של הארכיאולוגיה. פה זה באזור של האומנות. דפקתי אתכם. אין, צריך לחשוב. אומנות זה שכל. נקודה. הלאה. אין מה לעשות. הבנת אותי? לא הבנת. משתדל. מה השאלה? אתה נראה לי נבוך. מה ממש לא. לא, זה כל כך ברור שאין... אני מסתכל על העבודות שלך. כן, זה... אתה מנסה בעצם ליצור טריטוריה. לא, אני מנסה לחקור. איזה טריטוריה? תראה איך אני חי. איזה טריטוריה? אני מקבל הכי פחות מכולם. אני מנסה לחקור את האמת דרך כלי הביטוי שלי שנקרא אומנות, ציור, פיסול וטקסט. זה הכל. בסדר, אבל אתה אמרת קודם שאף אמן לא עשה עבודה שאמרה לי יש בעצם את הזכות להיות כאן. יכול להיות שיש, כמובן שיש, ובטוח בגוש אמונים, והאנשים האלה כולם אומרים את זה וזה. ואני אמרתי, אני לוקח את זה בצד היותר, בוא נגיד, היותר היסטורי, פילוסופי, הומניסטי אפילו. ובלי להתלהם, בלי להגיד ש... או אני או אתה. למה ששנינו לא נהיה פה? מה יש? מה קרה? במגידו יכול ללכת... הוא גר על יד מגידו, ועם הטרקטור שלו יחרוש שם, ועל ידו יהיה ערבים שם הסתובב, ולא יקרה כלום. מה העניין? זאת אומרת, בכל אופן, יש טריטוריות לאסלאם מפה עד ניו דלהי. ובכל זאת אנחנו לא צורכים כל יום. זה שלנו, זה שלנו, זה שלנו. מה? כל כדור הארץ שייך לכולם. במילים אחרות אתה אומר, זה לא או-או, אפשר ביחד. לא רק שאפשר ביחד, אבל יש את המינימום ההיסטורי שיש לכל עם. אני לא בעד המלגמציה של לעשות מישמש מכל דבר. זה עוד אולי באחרית הימים. זה גם לא ממש התפקיד שלי, כאילו לעשות סדר. אני לא... בקבוצה של שלום עכשיו, שהם עושים כאילו סדר. מה התפקיד שלך? זה מה שאני עושה. אני איש רוח, אומן, שמצייר ויוצר אידאות ואת תורת הצורות שלי, ואני מנסה דרך זה להשפיע על האנשים. טוב,
עוד משהו? זהו? טוב, אני חושב שהבנתם את הרעיון, אין טעם עוד להמשיך. אני אראה עוד סדרה אחת, ואחרי זה אתם עפים מפה, הולכים הביתה. כי הרסתם אותי. כי בלאו הכי אתם מקבלים רק את ההדפסים. נכון? אתם לוקחים רק את ההדפסים. טוב, זה ממשיך. טוב, אתה אמרת קודם שאתה היית רוצה שזה יהיה במוזיאון, אתה חושב שזה ראוי להיות במוזיאון? כן, אבל אל תתחיל. לא, לא מתחיל. אני לא אלך לבית משפט. לא אלך לבית משפט. אם לא, תראה, יכול להיות שהזולת לא רואה את הגדולה שבזה. אני לא מאלה שרבים, שמתווכחים על אומנות. מי שלא רואה, לא צריך. לא, אני רוצה לשאול אותך שאלה אחרת בכלל, לא התכוונתי. כן, כן. אני בטוח שזה יותר חשוב מהשטיחים של שאגאל. בוא נגיד ככה. תסביר לי איזה חוויה אתה רוצה שאני כמישהו שנכנס עכשיו למוזיאון ורואה את התערוכה שלך, איזה חוויה אתה רוצה שאני אעבור? לא שואל אותך מה זה אומר, אני שואל אותך איזה חוויה אתה רוצה... אתה צריך לעבור, לראות את החוויה, שאתה אומר, איך לא חשבתי על זה קודם? זה מול העיניים שלי, זה מדבר צין, זה ציור, נעשה בישראל. איך אני לא רואה את הקשר בין הדברים? כשאני רואה את מדבר צין, הולך שם, או המכתש הגדול, לדעת שמישהו שפעם, בכל אופן, יהודים היו שם. יהודים, עוד לפני שהם היו יהודים, עבדים, הישראלים, היהודים שבאו לפה אחרי יציאת מצרים. זה מה שהייתי אומר. זה בעצם מתבקש, כי אם אתה הולך ללובר, אתה רואה שם אומנות צרפתית. אתה הולך לאנגליה, אתה רואה שם את המלכה מצוירת. כשאני הולך פה למוזיאון, מה אני רואה? מה אני רואה? אני אגיד לך מה אני רואה. במקרה הטוב אני רואה את הציור של זריצקי, את הגגות של תל אביב. בסדר, אני מבין, יכול להיות. זה הרי בזמנו ההצהרה של אופקים חדשים הייתה שאנחנו מדינה חדשה פה ואנחנו יוצרים דברים חדשים. בא בן גוריון, ראה את הציור של זריצקי בבנייני האומה, אמר להוריד. זה לא אומנות. טוב, זה כבר היסטוריה וזה לא כל כך מעניין אותי. פה זה לא, לפי דעתי, לא בתחום הדיון של זריצקי או לא. זה תחום דיון אינטלקטואלי שקשור באוריינטליזם וכל השיח היום של המזרח, של מלחמת העולמות, מזרח מערב. אני אומר, אתה... טוב, די, אל תתווכח איתי, אני לא רוצה. אני לא מתווכח. אני עכשיו נכנסתי למוזיאון, רואה את התערוכה של פנחס. אני בעצם אומר לעצמי, מה הוא עשה? הוא לקח פה את העבר הרחוק. כן, את המוצא. והוא בא ואומר, היום, יש את האישי שלי, אני שם לך את העבר הרחוק. מה שהיה לפני 70-80 שנה. לא! למה? 5,000 שנה. אתה מדבר על 5,000 שנה. אתה לא רואה פה כתוב. סליחה, אתה לא רואה פה שזה מהתנ"ך. לא מצליח לראות מפה. אתה מדבר על לפני 5,000 שנה. זה מספר דברים. וקושר את זה להיום, נכון? כן. אז דבר איתי על הקשר הזה בין העבר... אני לא יכול עכשיו, אני כבר דיברתי על זה. אני בכל אופן... תראה איך אני מזוהה. אני לא יכול בלי סוף לדבר. יש לי שאלה קטנה. תגיד לי אם אני צודק. אני מסתכל על זה ואני מרגיש מה התמונה הראשונה, וכל התמונות האלה סך הכל הן מדברות בכללית לכיוון אחד, שזה לא מובן מאליו, שזה לא מובן מאליו שאנחנו כאן, כי היום כבר ילד שנולד בארץ, הוא כבר מרגיש כאילו בארצות הברית, וכשאני בא ואני רואה את התמונות שלך, אני אומר, זה עדיין לא מובן מאליו שזה שלנו, ואנחנו כאן, וזה מה שהשילוב, כאילו, בעיקר עם מה שאתה מראה מפעם, זה מה שזה מראה לי. זו ביקורת מאוד קשה. זאת אומרת, אתה אומר, אני רוצה, רגע, אני רוצה להבין. אתה אומר, כדי שאני גם אלמד משהו, אתה אומר, מבחינתך, זה ברור שזה אני פה, שזה שלי. ההפך. אז אם ככה אתה בדעתי. כן. אני שואל אם זה כאילו, אני אומר, זה נראה לי כאילו שזה לא, לפי התמונות, אני מרגיש לא. שזה עדיין תסתכלו ותאחזו בשורשים שלפני 4,000 שנה, 5,000 שנה, סליחה, שאנחנו כאן. נכון, זה בדיוק מה שאני אומר. אוקיי.
בדיוק, ואני אומר את זה בגלל שכל יום, כל יום, כל יום יש לנו תלונה על זה שאנחנו פה. ולא רק מערבים, לא, מכל העולם, מכל העולם, מאיטליה, מצרפת, לכל אחד יש מה להגיד. וכל המדינה הזאת כולה 5 מיליון, 6 מיליון, בסך הכל כזו קטנה, והיא מפריעה לכולם. כולם יש להם מה להגיד, וכולם רוצים משהו פה. זה הרי פשוט מגוחך. יש הרי מי שמכיר את העולם, ויש הרי שטחים, יש יבשות שלמות ריקות. באוסטרליה יש בן אדם אחד על 42 אלף קילומטר. בחייך, אתם, על מה מדובר פה? זה בסך הכל, זה סתם, לפי דעתי, איך קוראים לזה, להתקרצן על מישהו. זה התקרצנות, זה כבר נמאס, וכל הוויכוחים האלה כבר, שאנחנו כל היום רואים בטלוויזיה, כל יום וזה, וזה, זה די משעמם מהאמת. יש שני מיליון פלסטינאים, אפשר היה לפתור את הבעיה בקלות, מזמן. זה לא, אין סיבה לכל הבלגן הזה. טוב, הנה, תראו, אני ניסיתי, בשבילי זה מאוד חדש, בשבילי זה חוויה, בעיניי, זה חוויה של זקנה. אם אני אתעסק בדברים כאלה, סימן שאני כבר ממש הזדקנתי. טוב, זהו, תעביר את זה לשם. אבל אני שמח שהראיתי לכם את זה, כי אם לא תהיה את הארוחה, לפחות יש תיעוד, וגם לא תהיה את הארוחה, כי אנשים היום נורא מטומטמים. אני קראתי עכשיו מאמרים של מורים מאוד דגולים נגד הדת, בעד הדת. ראש אפילו מוסד חינוכי אמר שהוא נגד הדתיים ונגד מוסד לאומנות. אני חושב שלדבר בצורה כזו זה טיפשות מוחלטת. למה תמיד צריך להפריד אבל? להפריד בין מה? דת, אומנות. למה מי שעושה אומנות צריך לדבר על דת או... זה לא מובן מאליו. עוד סדרה וזהו? או בזה גמרנו? לא, עוד סדרה, בטח. עוד אחת. טוב, אתם לא לוקחים את זה היום. לא. טוב, עכשיו, הסדרה האחרונה, שעדיין, קודם כל תני לי את זה, כי אני ממש היום כבר, ממש לא התכוונתי להיות כל כך... זה פה. דברתי אותה את... רגע. זה לפני כמה ימים. היום הראשון לתשיעי, מה התאריך היום? שביעי. לפני, זה עדיין לא יבש, זה עדיין לא יבש. זה כמה ימים. אז גם לי נתתם עבודה. טוב, זה נקרא, זו סדרה, זה נקרא ישראל מדברת, רקע איקונוגרפי, זה תורת הצורות, זה תת תרבות דיגיטלית, אפרופו אמרת מחשבים, רקע איקונוגרפי, זה איקונולוגי, איקונוגרפי, אישי, אלוהי. טוב, זה עבודה מספר אחת. אתם רואים מה זה פה, כן? מכונת הסרטה. אתה מצלם? אני כבר אצלם את העבודה. אה, ופה יש את הדמות שלי, כן? שאנחנו בתוך זה. וככה אני מעניש את ה... מעניש את ה... אני אראה לכם חלק מהאובייקטים, כי... לפי דעתי, אתם לא ראיתם את האובייקטים שלי. זה אובייקט אחד שקשור לצילום. זה לא ממש קשור לזה. זה שם המצלמה. זה קצת מפריע לתוך ה... טוב, הבא. לכל שם, לכל עבודה יש שם. צילמת? אתה מצלם אחר? אחר כך. אוקיי. אז לא צריך... לא, זה בסדר שאתה מראה את העבודות. כי אני... לא, אם סתם מדבר, אני... זה נראה... טוב. זה שוב. והאובייקטים האלה, אני בניתי אותם. זה מסכי טלוויזיה פה עם ראש, עם דמויות, ושברתי אותם. יש לך את האובייקט עצמו? לא, אמרתי לך, השמעתי אותי. שברת את הכל? Okay. חלק השארתי, אבל באופן כללי זה היה מאוד קשה, הייתי חייב, כי אין לי פה מקום.
אז נהייתי ממש מין פוזה, מין סירה עם ראש. סירת המתים או סירת החיים. רבותיי, שים לב לטקסטורה, אדוני. אתה יודע מה זה, אתה יודע כמה זה עולה דבר כזה, כשאלה מרוויחים ממני? זה. עכשיו, מה שחשוב פה זה השכבתיות. זה הציור מספר אחד, זה ציור מספר אחד, וזה ציור מספר שתיים. עם כל העוצמה, יש בזה הרבה כעס. מצד שני, הרבה יצרים. זה נקרא בנפשי, כן? עכשיו, מי זה? פה כל הספרי הווינדאוז שהיו פה, היו לי פה וזרקתי אותם. ועל זה האונייה. זה הקרמיקות של... הנה הם פה. מה הקשר של הסירה ולווינדאוז האלה? מה, אני רגע רוצה טיפה להבין. ופה הראש, כן. זה עומד על הראש, זה סירת המתים. זה סירה כזו. ולמה על הווינדאוז? זה ספר ההוראות של Windows, שאין לי אותו פה, והשארתי רק את הטקסטים. ואחרי זה, מאחר ועברתי את המחשב, זה כאילו האידאה של ה-Windows, נכון? התרבות של ה-Windows. וזה הפך לפסל בעצמו. זה הסטטיב של הסירה. הלו, תתעורר. לא הבנתי. לא הבנת, טוב. אז מה לעשות, תמשיך. פה, שוב, זה קדמוניות ארצנו, שם הג'ארות האלה, פה מונחות עליו. רגע, פינחס, דיברת על כעס ויצרים. לא, אין לי מה להגיד, זה גם בעצמי אני די מתפלא, כי מצד אחד זה צבעוני, מצד שני זה מאוד אלים. אני לא רגיל ככה לצייר, אתם ראיתם את הציורים שלי. גם בתקופה, אתה יכול שם להוציא את הציור החום הזה. זה? התחתון. לא הקטן, זה. לא זה, זה התחתון. זה? זה. זהו. זה ציור מלפני 90, לפני 16 שנה. אז ככה ציירתי. זה בכל זאת הבדל עצום. אמנם הטקסטורה... חומרים, אבל זה היה המון החום. אז תדבר קצת על התהליך הזה באמת של השנים. תראה, זה, אין הרבה מה לדבר, זה אלה עובדות. אני די, תראה, זה קשה לי גם, כי לאומן, לעבוד באופן מקסימליסטי זה לא הדבר הכי קל. זה קשה מאוד. בדרך כלל, גם מחנכים את התלמידים להיות מינימליסטים. וגם אני כל החיים הייתי מינימליסט, גם רואים את זה לפי ההדפסים, דמות, משטח, נוסחה, דמות, צורה, נוסחה. אבל תמיד כשהייתי בלובר, ואתה רואה את המקסימליזם נגיד של האומנים, למשל פיקאסו, פיקאסו הוא מקסימליסט. אין יותר דבר מקנה לאומן צעיר, אז בזמנו או לא, לראות את השחרור של אומן אחר שעושה מה שהוא רוצה בציור. וכשאתה רואה את זה בלובר, אתה רואה את זה חזק, אפילו סירה, כל ה... אתה אומר, אני אומר, אני הולך הביתה, אז הייתי בפריז, אני מגיע הביתה, אני הולך ועושה כזה ציור. עם כל הכוח וכל... זה הלך, פעם עשיתי דברים גדולים, פעם דברים קטנים. עכשיו אני באזור של הזה,
ומנסה להגיע לכמות צבע שגם תהיה יחד הרמונית ולא תהיה דקורטיבית. אבל זה לא כל כך פשוט. בעיניי זה אחד ה... גם בכלל לצייר היום זה משימה כמעט בלתי אפשרית. הרי כי אמרנו כבר שהציור מת. היה לי ריב איתם כבר, הרביץ לי. ועכשיו אני אומר שהציור... הנה, וזה שוב. והרי 3-4 שנים התעסקתי בצילום. עם מצלמות צילום. קניתי כ-100 מצלמות. סטילס וכאלה, ועבדתי איתם, פיסלתי איתם, הענשתי אותם, שמתי עליהם את הדמות. הנה כמו פה את הראש. ועשו שר רק את הצילום. צילמתי את זה והרסתי אותם, זרקתי אותם. זהו, אני שמח שסוף סוף אני גומר פה. הראיתי לכם את כל התקופות שלי, הגעתי לסיום, עוד פעם, הסיום של התוכנות, הספר, הרעיון, הסירה. יש משהו מאוד משוחרר בבטחות. תודה רבה. אני רואה וגם מישהו אחר ישמע ו... לא שלא רוצ... אמרתי, לא שלא רוצים להציג אותי, רוצים, רק שאני... הנה, גם איתם אני היססתי, בסוף הסכמתי ו... טוב, זהו. אני חושב שאם זה יראו את זה בסרט, בקולנוע, בזה, זה גם מספיק לי. כי אני לא יכול לתת את זה לתערוכה. יגנבו את זה. עכשיו, גנבו עבודות שלי וגונבים עבודות, ואני לא רוצה. אני, אי אפשר למצוא את הגנב. אבל אני רוצה לשמוע קצת על העבודות האלה, מאוד מעניינות. די, גמרנו, כמה פעמים אני אספר לך, מה? תראה, אני מת. תראה איך שאני זה מזיע. יש את העבודה שלפני זו, שמה שלא ראיתי בתיאורים האחרים, שאוספת את הבית, את האיש ואת האיש. כן, נכון. טוב, זה לא, גם בכל אחד יש ציור. כן, לא, פה זה יותר... פה זה יותר קשור להיות גם בספרים שלי. מזמינים קהל, זה האחריות שלכם. ואני לא רוצה עכשיו, אני לא רוצה להתווכח עכשיו, או אתם לא חייבים לכתוב את הטקסט, אבל אתם צריכים... תראי, בגדול אני דאגתי מה יהיה, אבל עכשיו אני לא דואג, כי זה מה שיש. למה אני אומר? הנה, אני גם עונה לך עכשיו למעשה. אני מקשיב. כן, אני רק אקח משהו לשתות. קח מים. כן. אני יכול להגיד לך... משהו מיוחד לשאול אותי? מה מעניין אותי? מה? אני יכול להגיד לך מה? 100%, כי אני כבר דיברתי איתם. הם כבר תחקרו אותי שאני... 3 שבועות כבר. כן, אני יכול... אנחנו רוצים עוד, פינחס. תראה, פינחס, אני... אותי מעניין... אתה אמרת, אני... כבר, אם אני עושה כאלה עבודות, זה כבר אומר שאני אמן מזדקן, זה אומר כבר ש... לא, אלה, ההיסטוריה... לא, אני גם אדבר. אבל מעניין אותי לדעת איזה תהליך... אם עשתה רק 30-40 שנה האחרונות שלך. בדיוק. מעניין אותי לדעת איזה תהליך אתה עברת. אתה מבין? כן, זאת שאלה גדולה. אולי אקח לך רבע שעה לנת עליה. אבל איזה תהליך אתה בתור, כמו ששואל את עצמי, איזה תהליך אני עברתי בשם, אמנם אני צעיר, איזה תהליך עברתי, אז איזה תהליך אתה עברת? מעניין. מה, הם לא שאלו אותי כבר? לא. לא, זה מורכב, אם נרכיב את מה ששאלו אותך, נרכיב את זה לאט לאט. כן, בואי ננסה לענות על זה, תנסה רגע לענות על השאלה הזאת. קודם כל שאלו אותי וכבר עניתי. המצלמה שלי לא הייתה שם. כן, ואני... אתה לא תבוא יותר, זה פגישה אחת. אה, תהיה עוד פעם? בוא נה, הם לא סחטו אותי. בקיצור, בוא נדבר על ה... טוב, בוא נ... 30-40 שנה האחרונות. איך התחלת בכלל להיות אמן? מה, איך זה התחלת? איזה גיל? אתה יודע מה, זה... אני מתאפק כי... לא, אל תתאפק. לא, כי כבר שאלו אותי כל כך הרבה פעמים, הם שאלו אותי כבר. טוב, בואו ננסה, אני אנסה בכל זאת לענות. קודם כל, בלי... רגע, לפני שאתה עונה, אתה רואה? בטלוויזיה אמרו שאין
אין חסות, לא רוצים, כי זה לא מתאים למכור פופקורן ודברים. טוב, בכל אופן, נתחיל בגדול, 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 מה עליי, אתה אומר. קודם כל נולדתי צייר, אז מבחינתי אני רואה את זה כ-innate, זה טבוע מלידה אצלי, ואני לא ראיתי בזה, ואף אחד לא ראה בזה ביג דיל, בייחוד במשפחה שלי, אמרתי, סיפרתי את זה שנים רבות. המשפחה שלי לא פיתחה את זה ולא עודדה אותי בכלל. חוץ מהמורה לציור שהיה בכיתה ה' או ו' בבית ספר קריית ביאליק, והוא פשוט, הוא השתגע ממני. הוא החליט שאני אומן גדול. מוכן? איזה כיף. יהיה שיח גלריה? לראות את הסרט, ומי יהיה שיח הגלריה? מי ינהל את השיח? דוד ואקשטיין. אני לא בא. אתה תהיה שם, ואנחנו לידך עם דוד ואקשטיין. אני לא בא, יש לי בעיות לב. דיברתי איתך על גיל 4. כן, כן. ואז אמרת משהו. כן, אז תשמע, זה סיפור שסיפרו לי. הרי כי הייתי אז בן 3 אפילו. הרובע היהודי במקנס, הרחובות לבנים מסוידים, ואני, הגובה שלי, הייתי קטן, אולי הגובה שלי היה 80 סנטימטר. הולך עם פחם כזה גדול, וצובע את כל, מלכלך את כל הרחוב. זה טירוף, אני לא יודע, בזמנו בא אליי דוד שלי מקנדה, שהוא חי היום בקנדה, אחד הדודים שנשאר עוד בחיים, שאלו, מה הוא עושה פלחס? הוא לא צייר. כן, הוא כשהיה קטן, הוא כבר צייר. טוב. זה היה בגטו בעצם? הגטו היהודי, זה נקרא מלאך. גטו היהודי של העיר מקנס, העיר הכי מפורסמת ועתיקה במדינת מרוקו, שלימים קראו לה מרוקו סכין. טוב, איפה אנחנו? אז איפה אתה נולדת בעצם? אני נולדתי שם, רחוב היהודי מספר 30, קומה ראשונה אצל רופא צרפתי בבית. נולדתי ביום שחרור מרוקו מעול הגרמנים, שלישי ל-11-1942. למעשה יש לי דרכון, יש לי אזרחות אמריקאית. נולדתי תחת הדגל האמריקאי. ולא הצרפתי, כי הם לא היו נחמדים כלפינו. אוקיי, עלינו למדינת ישראל 1949. זה קשור לציור. כל המשפחה? כל המשפחה שלי. שזה מה? זה, אבא שלי היה צעיר מאוד, הוא היה פחות מ-30. והיו לו 5 ילדים שהפרש ביניהם שנה. אמא שלי התחתנה כשהייתה בת 19. זה לא כל כך פשוט. כשאתה גדל במשפחה שכל הילדים באותו גובה, והשנה 1949, כשלא היה אוכל במדינה, והכריחו אותי לאכול אוכל שלא אהבתי. אבקת ביצים, תשמע טוב. מה שאכלו פה במדינת ישראל, ולבן עם שמיר ובצל, שזה היה גועל נפש. לא פלא שאתה רואה שכל המזרחים בישראל נמוכים, כי הם שנאו את האוכל שנתנו להם, וגם שמן דג הכריחו אותנו לשתות בבית ספר. בית ספר. חשבו אז שזה בריא, היום יודעים שזה לא בריא. לא, אבל איזה גועל, ואיזה... איך, רק אני נזכר בזה, אני... הייתי בוכה, בכיתי, הייתי חוזר הביתה בוכה, ומהאוכל היה לי מאוד מאוד קשה, כך שאני, כשאני רואה היום את הדיבורים על המלחמה שהילדים עזבו את קריית שמונה, וזה, הם לא יודעים מה היה פה בשנת 49, איזה צרות היו פה. להיות עם נפש של אמן במצב הזה... לא ידעתי שאני אומן, הייתי סתם מסכן.
איזה אומן, איזה בטיח, מה, איזה אומן, איזה צבעים היו לנו. אתה יודע, באימא ציירתי כשהייתי קטן, משחת נעליים. ולבן אימא ציירתי עם משחת שיניים. הבאתי את זה למורה שלי לציור. אמר לי, מה זה? מה זה הפסטות האלה? אמרתי, איזה צבעים מיוחדים מצרפת שאני מקבל. ואיך הקשר היום עם המשפחה? זה בסדר שאנחנו קצת גולשים, כבר נחזור לציור, איך הקשר היום? מה אתה מדבר על משפחה? ההורים שלי נפטרו, לדאבוני, במחלה קשה. הם אכלו אותה חזק במדינה הזו, ממש חזק, חזק מאוד. זה השפיע עליהם בצורה, וגם עליי זה השפיע, זה השפיע עליי בזה שאין לי משפחה. כשראיתי איזה זבל הם אכלו פה, אני החלטתי שאני לא רוצה משפחה. והם באו כנסיכים, עם כסף שלהם, כרטיס טיסה הם קנו, כרטיס אונייה, כסף, אמא שלי עם יהלומים, ומעיל פרווה מפריז, ואבא שלי עם טבעות... אני לא יודע איך קורא לזה. באנו לכלום, פשוט שממה, וסיפרתי לצעירים קודם איך הגענו בהתחלה לחיפה תחתית, שמו אותנו ברכוש נטוש. אחרי זה אבא שלי לא רצה לגור שם. קנינו אדמה בקריית ביאליק, שזה עיר של יוצאי גרמניה, בדיוק בנוסטליה בשנת 33, על ידי הראשונים שעזבו את גרמניה, שהיה להם שכל, עם קום הנאצים, הם באו לקריית ביאליק והקימו, יחד עם נהריה, הם הקימו את המקום הזה. ושם היו מגרשים ריקים, וההורים שלי, אח שלי, דוד שלי ואבי קנו אדמה ובנינו שם. בבית. זהו, תשמע, היה בית ספר. זהו, בדיוק, הבית ספר זאת השאלה. בית ספר, אני הייתי המזרחי היחידי. לא ידעו מאיפה אני. אמרו לי, מאיפה אתה? אמרתי להם, מרוק, צפון אפריקה. ממצרים, כן? אמרתי, לא, לא ממצרים. אני לא ידעו עליהם מצרים. הם לא הבינו, הם לא ידעו מה זה. השפה בקריה גרמנית, שפת היומיום גרמנית, המקולת גרמנית, דוקטור מילר, גרמניה. זה לא היה פשוט, זה לא היה פשוט. אז ההורים שלי החליטו, אנחנו עוברים לעברית, מוותרים על צרפתית, הם החליטו ללמוד עברית, וכדי ש... הם יהיו בלבל של הילדים, הם למדו עברית. עכשיו, זה מעניין, כי לפי דעתי זה מסביר, אני אף פעם לא מדבר על זה. כי זו התקופה הכי קשה לפי דעתי לילדים. זה המגע הראשוני שלך עם התרבות. עכשיו, אבא שלי, המגע מלהיות אדם עצמאי, היה סוחר עמיד, עצמאי, מאוטו, אני יודע מה. ומה הוא סחר? לא הבנתי עד הסוף. הסגנון דיבור, מה היה כל כך אגרסיבי בהתנהגות שלהם כלפיכם? אני באמת, אני לא מבין את זה. טוב, תראה, זה קודם כל... הוא דיבר אליכם מלמעלה? זה לא... כן, קודם כל זה השונות. זה הפערים התרבותיים, זה להיות נבדל מקהילה. לא הייתה לנו קהילה, לא הייתה לנו קהילה. ובהתחלה גרנו בקהילה, אבא שלי ואמא דוד שלי, שנפטר בגיל צעיר. דוגמה, זה מעניין, כי לא, אף פעם לא יצא לי לדבר על זה. דוגמה, לא הייתה קהילה, ולא היה גם בית כנסת, יהודים הולכים לבית כנסת.
היה בית כנסת, נדמה לי, במרכז קריית ביאליק, אבל לא משנה, למשל, בימים, ביום כיפור ראש השנה, זה הימים הכי חשובים, היהודים המזרחיים לפחות, אבא שלי החליט שהוא חי מניין שהוא יהיה בעדות המזרח, לפי סידור עדות המזרח. אבל לא היה. בכל קריית ביאליק לא היו מזרחים, לא... איפה היה? בקריית מוצקין. קריית מוצקין זה 10 קילומטר מקריית ביאליק. והוא הכריח אותי ללכת איתו ביום צום, ביום כיפור, ללכת איתו לבית כנסת. מה הוא רוצה ממני? זה, תראות, זה דברים מאוד מאוד בעייתיים שברמה, היום קיים, כן, אתה היום לא מבין, אתה אומר, שס, מי זה שס? מי זה זה? מי זה זה? וכשאתה רואה את ההיסטוריה, אז אתה יודע מה היה פה. היום כל הקהילה שלנו, גרה בפריז, כל המשפחה שלנו גרה בפריז, הם לא רוצים לשמוע מהמקום הזה בכלל. מדי פעם באים מפה, אבל אין פני, הם מופיעים עורך דין, רבנים, לא יודע מה. מה שהם קיבלו מהלחץ שלנו, תשכחו מזה. כמו אלה שהאשכנזים שלחו לאמריקה וחלק באו לישראל. אמריקאים? היו קודם פה לחברה שלהם, אל תבואו לפה, אנחנו לא רוצים לשמוע אותם. טוב, זהו. אתה יכול לתת את הכיסא פשוט נמוך מדי? גם זה הסיפור, כי המשפחה שלנו, הם התפרקו פחות או יותר. שתי האחיות שלי שהתחתנו עם אשכנזים, היו עזבו את המזרח לחלוטין והתנקרו לו. ועוד אחות ועוד אח, גם כן התנקרו. ואני, כולנו יצאנו 5 מקרים לבעיות אנחנו עכשיו ישראלים כולנו. טוב, מה עוד? עכשיו, המזרחיות שלך באה לידי ביטוי באמנות? נו, תראה, כל הבעייתיות שלי באה לאמנות. הרי בהתחלה רציתי, תראה, כמו שאני הסברתי, קיבלתי חינוך אוניברסלי, כמו שאבא שלי אומר, באו לארץ להיות עלים לתרגיים, אבל לא נתנו לנו את זה. כל מקום זיהו לו את המוח, נחלה ועד הסוף, זה היו ימים מאוד מאוד קשים. למעשה באירופה, אבל כל מה שעשו בתקופת מרד ואדי סאליב, הפנתרים השחורים, היה כעס בלתי רגיל. היה כעס, אפשר להגיד, טוטלי, השפלה מוחלטת, ושאדום כזה, אין סליחה, אין סליחה על זה. מדי פעם אומרים לי, מה אתה מבלבל את המוח? ולכת אומרת, אתה מטומטם. 4 תארים אקדמיים, 500 תערוכות קבוצתיות, 50 תערוכות יחיד, גר בכל העולם, אתה מדבר עליי, קיבלת את כל... אמרת להם, יהיה מטומטמים, זה לא עניין של כסף, זה עניין של הרגשה, זה עניין של תחושה. מלך סעודיה מרגיש מושפל, ואתה יכול להגיד לו, מלך סעודיה, אתה הכי עשיר בעולם, וכשהנשיא בוש לועג לו, צוחק עליו, אז הוא נעלב. זה לא בעיה, אתה מבין, זה לא... רופצק, לא קשור למעמד. זה תכונה שנולדים איתה. לימים זה הופך למחלת רוח. מי שרודף צדק, ויש לנו במדינה הזו כמה רודפי צדק, לא אחד, זה הופך לאובססיה, והוא לא יכול, זה מופיע לכל החיים שלו. ידוע, זה דבר ידוע, זה לא... ניטשה היה רודף צדק, ראית הוא גמר, משוגע. סאטר, אותו דבר. ריטה, דבר. אני יכול לתת... והכי גרוע זה אפלטון. אפלטון עשו לו משפט שהוא חיפש את האמת לתלמידים שלו, ולמה דנו אותו למוות? כל פעם שאני אומר, אני אזכר בו, אני אומר מצבי יותר טוב. בכל אופן, דנו אותי אומנם למוות, אבל אני אותך, זה לא נורא. טוב, זהו. על מה דיברנו עכשיו? השאלה הייתה על ההתפתחות שלך בשנים האחרונות. אוקיי, האחרונות.
טוב, אז בקיצור, בקיצור, אני שוב, כמו שאמרתי, למדתי בבצלאל, למדתי בלונדון, למדתי באוניברסיטה העברית, למדתי ביורק, למדתי בכל מיני מקומות, והיה לי מזל שפגשתי מורים, אנשי רוח גדולים ביותר, בייחוד באוניברסיטה העברית, שכשאני היום מסתכל עליהם בפרספקטיבה לאחור, אני אומר שהאנשים האלה, וגם באוניברסיטת קולומביה, הם האנשים שהשפיעו עליי ביותר. וזה נורא מעניין, אני חושב, לתוכה הזו ולאנשים פה, כמה החינוך כן חשוב לבן אדם, ולאו דווקא הידע שהוא מקרין המורה. בדרך כלל ממורה זוכרים תמיד את האישיות שלו. אם אני זוכר מאוניברסיטה העברית, או אני מורים חשובים ביותר, שישיעו אולי בצורה פשוט אלוהית, לפי דעתי אלוהית, לראות את הרצאה, ואולי הייתי חלק מההצעות הבנתית. מהם זה היה פרופסור דעי הדתות, כמו פרופסור חוסר, שלימדתי עם הכל לנצרות, ורצה אבל לתכנה, הייתי זכת לבית, וזה היה עושה שנה, עושה הקיץ, והוא נותן לה בעצות אחרי שנה, אז לא בא. אוי, לא שקשרתי בהוא, עכשיו יש קורסים הכי קשים באוניברסיטה, מדע הדתות, אני למדתי את הקורסים, הנצרות בימי פאולוס, יום שני שם נצאי, כל אדם היה מלא בנזירים עטופי שחורים, בלי שום עטפות, בגנות פאולוס והנצרות, והם היו כולם מהנהנים, ולא לא משנה, עברנו את המשוכה הזאת, אמרנו שהכרנו את האומנים ואת המורים הדגולים האלה, וזהו. זה לא היה, אלה היו הימים הטובים שלי, ואחרי זה הייתי מורה בבצלאל וזה. הימים הרעים, שבע שנים הרעות, שאני הסתכסכתי ממצאת. זה היה היום הקשה. היום הקשה בחיי, כשהשפילו אותי בבצלאל ואמרו לי שקיבלתי פרופסורה, בגלל שאני ממוצא מרוקאי. אין השפלה יותר גדולה, נאלצתי לעזוב משרה של 500,000 שקל בשנה, קטרה, זה בשנת 1993. מאז אני חי בעוני, פתחתי במשפט ציבורי, אחד הגדולים בתולדות עם ישראל, נגד בית המשפט הגבוה לצדק. כולם היו נגדי. קראו לי עוכר ישראל, קראו לי אפרסק, אפרסק רק הוא, אבל מה אני צודק? כי היום רוב ה... פרופסורים בבצלאל, אין להם תדברות אפילו. שמחיקו פרופסורים מוקלבים לכל אחד. והצער שלי הרב, שבזבזתי שנים רבות על חיפוש צדק, וזה בעצם הסטיגמה של 1993-2006. זה... כמה שנים זה? 16 שנים. רק עכשיו, גם לא התרבטתי. אין ויתור ואין סליחה. עד סוף הדורות זה יהיה קטם. יירשם בתולדות הימים, זה הגיע לאונסקו, זה הגיע לאפיפיור. זה הגיע לאפיפיור, ואני לא מוכן לוותר. לא מוכן לוותר על ההשפלה שלא עשיתי שום דבר, וסתם החתימו אותי, ומתוך כל התעלל עד היום לא קם אדם אחד להגן לסנגר עליי. וגם לא מתוך כל אומני ישראל, הם אומרים, שאני בא לתערוכות, אני לא מופיע. למה לי להופיע לתערוכות? לאנשים שאני לא מעריך, ואני חושב שהם בפקטים ורעים. אני לא מתקרב לרוע, הרוע יכול לאכול אותך, אני מתרחק מהרוע. אתה לא מצטער על התהליך הזה שעשית? איך אתה בלחמת זאת? שאלה טובה, לא הייתה לי ברירה. פשוט מאוד. אתה יודע, כשמשהו ביולוגי קורה לך, פתאום אתה נתקף ברעב או בכאב ראש או בזה, מה אתה יכול לעשות? או לאכול, או לקחת כדור, או לקחת... תראה, כשפילו אותך, אם אתה תהיה מורה, תשמע, אתה תהיה מורה, אומר, ויוצאו עליך לשון הרע, איך אני יכול לנהל כיתה כשאומרים עליי... עכשיו, כולם אמרו, כל מי שפניתי אליו, פני לגבולי החיים במדינת ישראל, לכמו פלדמן, אבל מה פתאום? פה כתוב שהמשרד מבקר המדינה כתוב, שאתה פרופסור, אתה פרופסור, זהו. תלך, תבוא, תעשה. אמרתי, אבל לא יודעים שהכתימו את השם שלי. אם אני בא, מורה צריך להיות טהור, טהרתן. כי אם לא, הוא לא יכול להיות דוגמה. כולם אמרו לי, בייחוד מהקשת המזרחית, פגשו אותי, והם כולם המומים. המומים, כי אני הקדמתי את השם רבות, בפרופסור ובכל. אמרו לי, מה יכול לך? הייתה עובר, אז זה יהיה לך מזכורת. מה? מה?
מה הקטע? מה כל הגאווה הזאת? מה, איזה מטומטם אמר לך משהו? לא הבנתי, אתה ויתרת על הפרופסור בגלל שמישהו... אני, פרופסורה לא מוותרים. קיבלתי תואר על הידע שלי. אני קיבלתי, ויתרתי על הפרנסה. למה ויתרת על הפרנסה? לא, אני הסברתי לך. אבל מישהו אמר לך משהו... בדיוק. זה מה שהיה? כן. מישהו אמר לך, תשמע, אתה קיבלת פרופסור, אני יודע שאני משחק. בדיוק. אמרת, ככה אני לא אהיה פרופסור. לא, לא אמרתי שאני לא אהיה פרופסור. ככה אמרתי, אני רוצה, כן, אמרתי, אני רוצה את ה... לא, אני אמרתי, אתם חייבים לתקן את זה, אני רוצה את התעודות, אני רוצה התנצויות, אני רוצה את זה, שום דבר. אמרו לי, אתה רוצה להתפטר? תתפטר. זהו. אמר לך את זה תלמיד או מורה? לא, מה שאמר, מורה. מורה? מה הוא בדיוק אמר? זה בדיוק מה שהוא אמר. מה הוא אמר? הוא אמר שאנו שקיבלת את הפרופסורה כי אתה ממוצא מזרחי. כי אתה מזרחי. הוא אמר את זה לפני... באספה של מורים. ואף מורה לא קם להסתים לו את הפה. ובאותו רגע אתה קמת וענית לו? או שישבת? תשמע, קודם כל הייתי עמום, כי אני יודע שזה לא נכון. כל מי, וגם אני עכשיו אומר לכם את זה לפני המצלמה, כל מי שיודע מה זה תהליך של קבלת פרופסור, זה התהליך הכי מסובך שיש. זה לקח 5 שנים עם 100 ועדות, והכל זה סודי. הבעיה שאחרי שקיבלתי את המינוי, זה הודלף אליי ממישהו שהיה בוועדה, שכנראה זה כן היה נכון. שהיה כאקט של שיפור, של תיקון עוולות או משהו כזה. אבל זה לא היה מתאים לי, כי לי יש את התעודות נכונות. בוא נגיע ל... די, מספיק. למסלול שלך כאמן, עזוב את הסיפור הזה. לא, זה קבע, זה... אני אומר, כולם אומרים לי, מה אתה צריך את זה? השם של... עכשיו, השם שלך יותר גדול. זה הסיפור של הקריירה, אני רוצה לדבר על הציורים. די, אני כבר, אין לי כבר יותר כוח. ואמרו לי תמיד, די, השם שלך יותר גדול מהתואר שלך, עזוב את זה, עזוב את זה. באמת, עזבתי את זה והמשכתי ב... אבל זה היה תמיד כאב, היה תמיד... זה תמיד היה, הייתה עננה שפיתחתי נגד המדינה ונגד הממסד, שלא הלכו לדרישת האמת, ויש כאלה קורבנות במדינה שהם נופלים בתוך מערכת המשפט, והם לא רואים את הצדק, ולא רואים את הצדק. עד יום מותם, ולא יראו אותו גם. ויש דברים שאי אפשר לתקן, לפי דעתי. אי אפשר לתקן. אלא אם אתה... אני לא יודע מה קורה לך, איזה מקרה, אתה הולך להודו שם, על המנזר, אתה הופך להיות טיבטי, אני לא יודע מה. טוב, תעזוב. עכשיו אני, בתוך כל זה, זה היה קשה. הייתי צריך לעבוד עם עצמי ולרפא את עצמי, כי הייתי מאוד חולה. הייתי צריך לרפא את הנפש שלי, להבין שיש רע, יש טוב. וכשאני רואה את הצעירים שהולכים להיות מורים, או לא להיות זה, ליבי נחמר עליהם. הרבה פעמים אני אמרתי בטלוויזיה ולא בטלוויזיה, אל תלמדו את המקצוע הזה, אל תהיו אומנים, זה מקצוע קשה. אף אחד לא אגיד לך, אתם תהיו לבד, אתם תהיו עניים, תאכלו את עצמכם. ימים אחרים אני מרגיש אחרת. לפי דעתי היום זה כבר לא רלוונטי כל כך, הכל השתנה, האומנות השתנתה, היחס לתרבות השתנה, הכל נהיה יותר, יותר קל, יותר מסחרי. לא. עכשיו, אם שוב אני אחזור לעניין של האומנות, זה גם בסיכום ממש תמציתי, מה שאני עברתי מהרוחניות, המושגיות, המופשטות הכי גדולה שיש בעולם. היו ימים שחשבתי שאני אלוהים. כתבו עליי פעם בעיתון, בעיתון הארץ. האומנות שלו היא כמו המוזיקה של מוצרט. הרישום שלו הוא אלוהי.
זה פעם כתבו עליי, פעמים אחרות כתבו עליי, מי הוא בכלל? איינשטיין של, איינשטיין של ירושלים, ירמיהו, הקוטר הבלתי נלאה, כל הקללות מפה עד הודעה חדשה. טוב, מהרוחניות המופשטות שהייתה לי, עכשיו אני עובר לקונקרטיות. ואני, כמו שנאמר ואמרתי, אני רוצה לראות, להתמודד עם הציור עצמו. וכבר כתבתי שאין ציור. כתבתי בשנת 90 שהציור מת, שהאומנות מתה. כתבתי ספרים. 100 ספרים כתבתי. חלק פרסמתי, פגשתי גדולי עולם, פגשתי את גדול הפילוסופיה של דרידה. פגשתי אותו בירושלים, לא אישי. וכתב 80 ספרים קשים ביותר, שאף פסוק לא מתחבר לשני. בישיבה שהוא דיבר עם הסטודנטים ועם אנשים, פתאום ראיתי אותו כבן אדם, ואז הבנתי איזה בן אדם הוא. ולפני שנה הוא נפטר. וכל הזמן אמרתי, אני חייב להבין, וגם נורא מעניין עליו, הוא נולד בעיר, והוא יהודי למעשה. ותמיד הוא היה אומר, אל תשאלו אותי על הילדות שלי, בטח אתם רוצים לדעת שנולדתי בגטו, והם שלדו קרוב טוב, ומה פתאום אני דרידה? טוב, עכשיו דרידה, אמרתי, הוא כזה פילוסוף גדול, ואני לא מבין אותו, זה לא יכול להיות. אחרי שקראתי וקראתי וקראתי, הגעתי למסקנה שהוא לא פילוסוף, אף לא, זה נכון, שהוא מצבן על השפה, ודקדוק השפה, ובזה פתר את כל העניין. ואני צודק. עכשיו, יש מומחים לדרידה בעולם, הרבה פי מיליון יותר, ואותי מעין העולם שלי, איך שאני מבין אותו. וזה לפחות הבגרות שלי, סוף סוף. וכשאני יודע, כשאדם צעיר, אומר, הייתי רואה ציור של פיקאסו, מה אני אעשה? הוא שם אותי בכיס. ביום הוא מצייר 60 תמונות, אני לא מצייר אפילו תמונה אחת. אני חייב לקרוע אותו, אני חייב לצייר כמוהו. לאט לאט התבגרתי, פיקאסו זה כלום. מה פיקאסו? מה בסך הכל הוא עשה? הוא לקח את הריבוע, עשה לו קצת קווץ' וצייר אותו. זה כל הציור. ועוד ככה לאט לאט, מהידע, הידע האנושי הוא כוח. ובמדינת ישראל יש מישהו שיש לו ידע, והם מסתירים אותו. ואני לא אגיד מי הוא. זה הסתיים. יש עוד שאלות? כן, התהליך שלך בתור אמן. התחלת עוד פעם, כבר לא הסברתי לך. מה זה התהליך? אני הסברתי לך. אמרתי לך, מההפשטה עברתי עד הציור הקונקרטי. ותוך כדי ההפשטה כתבתי תורת תורות אומנות וספרי אומנות ותיאוריות של אומנות. ובגדול חשבתי תמיד שאומנות, רציתי להביא שאלה, להפוך את האומנות למדע. מדע האומנות. מדע האומנות של פנחס כהן גאון. כתבתי 12 ספרים, יש להם אותם, הם יהיו בתערוכה. והתגובות היו איומות. לא הבינו מה הבן אדם הזה רוצה. מה הוא רוצה? מה זה אומנות קריטית? מודל הרמנויטי. מה זה האומנות המטאפורמלית? מה רצית? ומה רציתי? לאט לאט ראיתי שאני צדקתי. אחרי זה בד בבד עם כל התיאוריות שלי התפתחה אומנות המחשב. שהיום כל אידיוט יש לו פוטושופ ועושה תמונות כאהבת נפשו וגולב תמונות מהאינטרנט ועושה מה זה. ואומנות מוחות, אומנות מוחות מכונה ואדם אני המצאתי. בכל העולם. מי שרואה אותי עכשיו, תקפצו לי.
אני המצאתי את הרעיון הזה, אני המצאתי את הדבר הזה. אחרי זה באו מאות דורות של צעירים שעושים אומנות מחשב, אומנות וידאו, אומנות זה, אומנות זה. אבל לפני כן, ויש לי את כתבי היד, מי שעסק בזה זה אני. והתלמידים הראשונים שלי היום, הם מובילים את האומנות בעולם, פחות או יותר, וגם בישראל. ואני מקווה שגם אתם ארבעתכם, שהכרתם אותי, תצליחו ותיגעו בהצלחה. זהו, אין לי יותר מה להגיד. איפה מקומך בעולם? מקום גרוע מאוד. תסביר. לא, לא, אני פשוט... אחד מהמסתוריות, מסתורים, זה איך החיים שלי התגלגלו. ואני לא יכול להגיד שאני לא אשם בזה. הייתי בגלריה הגדולה מאוד בניו יורק, גלריה מקס פרוטשט, ואני עזבתי את הגלריה. עדיין היא קיימת. גלריה מאוד מאוד חשובה. לא מצאתי עניין להיות איש גלריה אמריקאי, ששם צריך לייצר תמונות שמזדהות עם האומן. אני אומן חוקר, אני אוהב לעבוד על כל מיני אומנות, כמו שאני עובד. אני תופס ראש או מחשבה, אני מפתח אותה. עכשיו פה במדינת ישראל, הייתה לי גלריה גבעון, ובעל הגלריה שמואל גבעון, זיכרונו לברכה, היה חבר טוב שלי, נפטר. ולמעשה היום אין לי גלריה. אמנם שתי הבנות שלו ממשיכות אותה, אבל הם לא התקשרו אליה כבר 5 שנים. זהו, אין לי יותר מה... כל האקט המסחרי שאני היוזם אותו לא מעניין אותי. זה לא מעניין אותי, היה גדול ברחוב היפלת, זרקו אותי משם, אמרתי זרקו אותי משם. החברה לא מעוניינת שיהיה לי סטודיו גדול. אני לא מעוניין להיות יצרן, לייצר לעצמי קו של יצור, של תמונות, עוד תמונות. לא עניין אותי. זהו, אין לי הרבה מה... מה הנושאים שאתה עוסק בהם? מה הנושאים? עסקתי בכל הנושאים, עסקתי בכל הנושאים, לפי דעתי. בעיקר, עכשיו אני אומר, לפי דעתי, אני עוסק בנושאים הכי חשובים של החיים שלי, ששנים רבות התחמקתי מהם, בגלל הרקע שלי, והרצון של המצוינות באוניברסיטה, להיות מתמטיקאי של האומנות. אני עכשיו לא מתעניין בזה, לא מעניין אותי, אני רוצה את הנפש שלי. החזרתי את הנפש שלי עכשיו אליי, והצלתי אותה דרך ההתקרבות לרוחניות. וזהו. אני כל יום שואל את עצמי, אם זה יהיה הסוף. עשית? הצלחת? אמרת? זו השאלה שאני שואל את עצמי. אני אומר שפחות או יותר הורשתי משהו. למרות שלישראל, למרות שממש זה לא מקום חברי עבורי, מה שלא רוצה להגיד מוחזר, אנשים מאוד לא סימפטיים, ונקווה שאולי יום אחד דרך צאצאים של המשפחה שלי או בני אדם, יש בני אדם שונים שבאים ופונים אליי והם לא בני משפחתי, שכן מתקשרים לאומנות שלי ולאמירה שלי, וזה האושר הקטן, זה מספיק לי, אני חושב. הייתה פעם גם המחלה הזו,
שכל תערוכה צריכה להיות חדשה. זה את המחלה שלי. וזה כמו לעשות 50 ילדים חדשים. כל תערוכה זה ילד, כן? כמה אתה יכול לעשות? זה, בכל אופן, זה די מעצבן. אז כשפניתם אליי, דוד פנה, אמרתי, מה אני אעשה? זה... השינוי אבל, אמרתי, זה לא נכון. הרוחניות, כשאתה מציג את הרוחניות שלך, זה כבר תערוכה. החשיפה, בלב הכי, יש בה אותה עוצמה. כמו שגיליתי עם הגיל, שלעשות ציור קטן זה קשה כמו לעשות ציור גדול. זה אתה יכול לעשות רק אם עשית ציור גדול 5 מטר וציור קטן 0.5 מטר, 20 סנטימטר. זה סוף האומנות, כל אחד שבכזה יהיה בבות המחשב. המוזיקה היא רק פה, זה גם קרוב מאוד הרוחיות, עם המשתות, עם הקונקטיות, עם התחיות, היום המוזיקה היא מוזיקה חד-ממדית, נוקשה, מחשבית, כמו שאתם יודעים. טוב, זה להיום, אני חושב, אני סיימתי. לא התכוונתי עוד פעם להוציא, ועוד פעם להוציא, די, מספיק. מתי יבוא מישהו וידבר עליי? אתה מבין? לזה אני מצפה, לי כבר אין כוח. בדרך כלל בגילי יש ילדים שהם בני 30 או 40 שהם מדברים בשם אבא שלהם. ואני כבר לא יכול לדבר בשם עצמי, כבר אין לי, זה לא מעניין אותי. זה משעמם. אם לא הצלחתי עד עכשיו לומר את מה שיש לי, זה כבר לא, כנראה שזה לא עבד. טוב, זהו, פחות או יותר. אבל בכל אופן אני חושב שזה עבד. אז הוא נרדם. מי? לא, לא נרדם. לא, תראה, זה קשה לי והיה קשה גם לכם. כי בכל אופן זה לא משחק. מה, שמה, זה דברים, אנחנו מדברים פה דברים שהם לא קלים. לא קלים בכלל. זה ממש סודות היצירה, אפשר להגיד. כי תמיד אתה שאלת אותו, אם היית יודע, אם היית מתחיל את התהליך. אבל השאלה הייתה צריכה להיות, אם היית יודע כשאתה צעיר, לא עם בצלאל. בצלאל זה היה הסוף. יחס, אבל החיים הביאו לך כמה הזדמנויות רציניות, זאת אומרת, גם היה לך את בצלאל, גם היה לך את ניו יורק, את הגליריה, גם היה לך, באיזשהו מקום, אתה בחרת להקשות על עצמך. אני לא מדויק פה? אני לא יודע, זה... בוא נגיד ככה, מישהו מקשה על עצמו להיות? בוודאי, אנשים יכולים להקשות על עצמם, בוודאי. לפי דעתי, יש גם נושא שנקרא גורל. מסיבה. לא, אני יודע ש... אני לא יודע, אני לא מחפש את הקושי במיוחד, זה טמטום. אני רוצה שיהיה לי טוב, למה שיהיה לי רע? מה... והנסיבות החיים גרמו לי להיות ככה. וזה תמיד ככה היה שהאומנות ניצחה את החיים. האומנות תמיד עברה את החיים. זהו. זה גם בחירות שלך. איזה בחירה? מה הבחירה? אם אשתך עוזבת אותך, זה בחירה? מה הבחירה בזה? אם היא מחליטה לא להיות עם אומן ולא לחיות חיי כלב, מה הבחירה שלך? זו בחירה שלה. למה? מה הבחירה שלי? מה? הכל זה גם השתקפות של עצמנו. דבר. לא, בגדול כן, באופן פילוסופי, אבל אדם לפי דעתי לא מחפש את הרע לעצמו. אדם מחפש את הטוב לעצמו. כן, אבל אתה הדרכים שלך היו דרכים ראשי. בוא נגיד ככה, של חסר ברירה. גם כשעזבתי את מקס פרוטה, שלא הייתה לי ברירה. כי זה פשוט מאוד, זה שומם אותי, לא יכולתי להמשיך. זה כסף, זה דו שיח. ואם זה לא, אין דו שיח, מה אתה יכול לעשות? זה כך ותן, נכון, גם ב... זה הולך, זה הלך, זה לא הלך, זה לא הלך, זה לא...
ההפך, צריך להגיד, אני אומר שאם הייתי ממשיך איתו, אולי הייתי איזה תולעת שמה שמצייר אותו דבר. אתה יודע, מאז כתבתי 10 ספרים, התקדמתי בצורה בלתי רגילה. האומנים שלו הם לא ידועים, הם לא חשובים. ואל תחשוב שמבחינה כספית זה הלך, זה היו פרוטות. הרווחתי בקושי כמה מאות דולרים בחודש ממכירות. זה רק השם היה גדול, אבל באומנות זה רק השם. אומנות זה לא... מי שרוצה לעשות כסף, הוא צריך למכור נעליים. הוא לא הולך לעשות אומנות. זה לא רק התקדמות, אתה מתכוון מהיצירה. כן. מאוד. מהיצירה שלי אני יותר מדי מרוצה, חבל שהבריאות שלי לא מספיק טובה לאחסן את היצירה שלי. כי הגוף שלי התמוטט הרבה לפני הנפש שלי. הנפש שלי עוד צעירה, אני מרגיש תמיד בן 18. מבחינת החיוניות אני מרגיש מאוד מאוד צעיר. מבחינת הגופניות אני לא מרגיש כל כך טוב. אבל יש לי דברים מאוד מאוד לא הגיוניים בהתנהגות שלי, שאין לה, אין לי הסבר. קיבלתי את פרס יצירה על מפעל חיים, ולא יכולתי להגיע לטקס, לקבל אותו. במוזיאון ישראל. זה אחד הדברים המאוד קשים בעבורי. לא יכולתי. והיו צריכים להביא לי את הטבר, את הפרס הזה לפה. לא יודע, אני אולי לא האמנתי כל כך. אני לא מאמין, לא האמנתי כל כך. ובית, הטקסים לא כל כך מדויקים. ואמרתי ש... לא, זה לא קשור לטקס. אני מדבר עליי כנוכחות. שלפעמים אני לא יכול להיות נוכח. קוראים לזה לקטוף את ההצלחה, כמו שאומרים. זהו. יש פה שני כתבים. מצד אחד אתה מאוד מעריך את עצמך. מאוד... לא, אני אומר. מצד שני, קשה לך לבוא ולקחת את הפרס. אבל זה לא... זה בכלל לא נכון. אני מעריך את האומנות שלי. אני מעריך את היצירה שלי, אבל אני לא אוהב את עצמי. הבנתי. את עצמי אני לא אוהב. תראה איך אני חי. אני חי כמופקיר. אבל את האומנות שלי, האומנות שלי נמצאת בחלונות הגבוהים, בכל מיני מקומות מאוד מאוד מכובדים. ואני מפריד בין האומנות לעצמי. ולא כמו הזולת, אני לא חושב שזה כללה. אני לא חושב שזה כללה. אתה יכול להיות, לחיות חיים פשוטים ולהיות אומן. סזן חי כמו כלב. עד גיל 70 הוא כתב לבן שלו, תראה, בקושי מעריכים אותי. אתמול ציירתי משהו שאולי אני ראיתי. ואבן גוך, אני לא רוצה לדבר, אתם כולכם יודעים איך הוא חי. ופיקאסו, עד גיל 65, מוזיאון בצרפת לא קנה תמונה שלו. ו... 15 שנות חייו האחרונות הוא חי כמטורף וצייר רק אברי מין. היה משוגע. זה לא חיים טובים. ובאומנות הקולנוע, אחד האומנים שאני מאוד מעריץ זה אינגמר ברגמן. ותראה איזה חיים היו לו. אם אתה רואה את הסרט שלו, זה... אתמול ראיתי, במקרה, יש עכשיו סרט שלו, אני לא זוכר איזה... שמוצג... פשוט בלתי אפשרי לראות את זה. זה כאב של שעתיים, שאתה רואה כאב. ואין תנועה בכלל, רק את הפנים. זהו, זה מה שיש לי להגיד בינתיים. אני מקווה שיום אחד יעשו לי את הארוחה, אבל לא ישאלו אותי כל דבר. שאני אהיה אורח, אני אבוא ואני אגיד,
טוב, זה מה שהם הבינו, זאת הארוחה. ככה נמאס לי לעשות הכל לבד. הבנת אותי? אבל כנראה זה לא יהיה כשאני אהיה בחיים. כנראה שזה לא יהיה עכשיו. כי לתערוכה רטרוספקטיבית, לשנה הבאה, סירבתי. וכי אני לא רוצה עוד פעם... מי שיש לו מה לומר, העבודות נמצאות, מי שרוצה ויש לו אכסניה מוזיאלית מתאימה, שיעשה. ולא, זה לא נורא, זה כבר מה שיש. איפה הייתה אמורה להיות התערוכה הזאת? התערוכה הייתה אמורה להיות במוזיאון תל אביב, לא רחוק מפה, בסך הכל 2 קילומטר מכאן. למה סרבת? אני סרבתי פשוט מאוד, כי לא יכולתי מבחינה נפשית ללכת עם האוצר לכל המקומות שהעבודות שלי מאוחסנות, שזה כל מיני מרתפים במוזיאונים, ששם זרוקות עבודות שלי בגודל 3 מטר, ולהתחיל לנבור שם, ולהתחיל לדבר ולהזכיר ולזה, לזה אין לי כוח. אני לא מסוגל לעשות את זה. אני מסוגל להציג עבודות חדשות שלי, שכנראה יציגו עבודות חדשות. וב', אני חושב שמחקר אומנות, צריך לעשות מחקר, אתה לא צריך לשאול את האומן. אמנם האומן בחיים, אבל מי שרוצה, עבודות נמצאות. רק תערוכה קטנה שעשיתי עכשיו במוזיאון ישראל לקבלת הפרס הזה, פרס מפעל חיים, כל התערוכה היא בגודל שאני הולך לעשות אצלכם, אז 7 מטר על 7 מטר, לקח יותר משנה להכין, להציג 10 עבודות, עם עוצר שהוא מקצועי, עם אהרונסון, אתה יודע כמה זה קשה היה לשבת? אנשים לא יודעים על מה מדובר, מה זה לשבת כל עבודה, נגיד משנת הרפפו, משנת שנות ה-70, ולדבר עליה. אותי זה מחזיר אחורה, לשנת 1970. זה לא דבר קל. ומה היו התוצאות? קדחת. אתה חושב שכל ישראל בא לצלם את התערוכה? לראות שפנחס כהן גם קיבל פרס מפעל חיים? אף אחד לא בא. בקושי הקהל הופיע. על מה עבדנו? עבדתי כמו כלב. משרד המדע השקיע בכל התערוכה, היו 30 בתערוכה, 300,000 שקל. כמה אנשים היו בתערוכה הזאת? 20 איש, אני לא בטוח. זה אומנות, זה מקצוע יקר, אליטיסטי, ובאמת רק למשוגעים לדבר. ובישראל הוא המוזנח ביותר. תראה כמה שירים יש לך, שירים וריקודים בטלוויזיה הישראלית, כל יום לפחות 4 שעות. כמה ציור ופיסול, פעם בחודש, 1.5 דקות ועוד בהתנצלות. ואחרי זה הקריין מחייך, אחרי זה כשהוא מראה ציור, שזה, תראו איזה מטומטם, תראו מה הוא עושה. לא עליי, על אחרים גם. הכל השתנה. ואתה יכול היום להיכנס לאינטרנט של הלובר ולראות את הלובר בפנים. וזה מה שצריך לעשות. יש שם אתרים של המקומות הקדושים, אני קורא להם, ואתה יכול להיכנס. טוב, זהו. בסדר. תודה. תודה לך. כן. עכשיו נראה מה יצא. זה איך שלא יהיה, אם מציגים את זה, זה צריך להיות מחובר לקיר. יש כזה פטנט שמחברים עם בורג את ה... יש פה בתל אביב מישהו שיודע. אתה מבין אותי? כן, ואז אפשר להוציא את זה. אבל אני פוחד, אין על זה ביטוח. תראה, איזה ביטוח, אין לי בעיות בלב. אני מוכן לעשות לכם, בשביל זה יש לי את הוידאו. תעביר אחד, תעביר עבודה. זהו, אפשר להגיד. תעביר עוד אחד. לצעירים, לכם, זה למה לכתוב ספרים.
כאילו, למה אומן צריך לכתוב? לא מסכים. כן, תעביר. גם זה כל כך קשה, אין לך מושג. אני גם... לא בא מהתיאוריה כל כך, אז אני לא... את האינטלקטואלי הוא כל כך קשה, ש... אני סתם... לא, אבל הבעיה היא ש... שהספרים הם גם ציור. הספרים הרי הם על ציור, נכון? צריך לראות את זה. אני חשבתי שיהיו ה-12 ספרים שלי, ועליית זה ספרים כלליים. כאילו הרמה של ספרים, מילולי. תמונו, מילים. מילים זה ספרים. אני הייתי עושה את זה. יש לכם, טוב, אבל זה עבודה. מה, מה, אתם לא צריכים המנהל שם עד שהוא יביא מסמר. ולא יהיה, ותלכו לטבעון, ובטבעון לא יהיה, ותרוץ. למשל, את מטבריה. הייתי רוצה שהתערוכה הזאת תהיה במצודה של טבריה. והבזלת השחורה, ועל המצודה, בני הקבר של הרמב״ם. זה בעיניי, זה תערוכה, את מבינה? ונאו, חסן מלך ירדן. זה תערוכה, זה משהו, זה אירוע. ככה עושים תערוכות, לא, אחרת לא עושים תערוכה. או מרמת דוד, מצעד 18 מטוסי קרב עושים בום אלכוהולי מעל התערוכה, טרח, התערוכה נפתח. אני אמרתי לדוד, אתה רוצה, אני יורד, אומר, זה נפלא, חוזר להליקופטר ונוסע. מה שאני רוצה, ככה עשיתי גם. אל תחשוב שלא עשיתי את זה. עשיתי דברים מטורפים כאלה. אתם יכולים לצייר... בלחס כל אחד מקבל אחד עכשיו? מה פתאום? רק, טוב, נראה, עוד נדבר על מה נעשה איתם. בכל אופן, את הזירוקס. האלה עם הצילומים של, עם תמונות של הים התיכון, מדהימות לפי דעת. איפה, איזה? אלה שראית. אלה, אלה, אז הם מופיעים אצלכם. בכל אופן, אתם הראשונים שרואים את... זה רק כמו המשך קצת ל... כן, כן. זה המשך של זה. זה אותו... תגיד, מה יהיה על כל זה יום לפני? כל ה... לא למדינה, אני לא יודע. לא לאנשים פרטיים. לא ירושלים שלך. עושים אומן פשוט ומצלרים את הפסלים שלו וזהו. מה אתם צריכים את כל הפילוסופיה הזאת? שם התערוכות? לא, זה השם של העונה. כאילו העונה היא תקרא שמאל מדיום. מה הקשור? אתם מציגו אומן, תציגו כל אומן, מה... מה הקשור? אז אנחנו לא רוצים גם לצלם עבודות ישנות יותר? די, מה? די. לא, אין ספרים, יש שם... נקנה 100 עבודות, ואז נצלם. לא, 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 יש בספרים, יש לי שם רטרוספקטיבות. לא, לא, אני אתן לך ולא תחזיר. אוקיי. שיהיה לך, ואתה גם יכול לצלם את הרטרוספקטיבות. טוב, דרך אגב. איזה שם, לא אלה. מה אתה חושב עליו? לא יודע, מה זה? זה שם אחי, לא? מה אני חייב לזה? גדול.
יכולתי להגיע הביתה. מה אני לא עשית ראשון? לא עשית ראשון. וואלה. אתה רואה? הנה, יש משהו חדש שלא ידע. לא, אני רוצה. בוא אני גם הייתי בשומר הצעיר, אבל שהוא כבר לא היה עם חוזק. לא משנה, בסדר. אז הייתי בשומר הצעיר, ועליתי עם הגרעין שלנו, היה גרעין צהלה נקרא. כן. ונשארנו את קיבוץ להבות הבא שלי. באיזה? 18. ג'ברים שלא ידעים צרות תכין לך שאנחנו עולם נפגש את כאן נו בסדר אבל תשמע אבל תראה היא לא נעימה כשפתאום כשקוראים עליה פתאום לא מאמינים שזה קורה זה חשוב איזה אנשים, אני לא יודע. חשם הפעם, מאיר לארץ, אתה לא יודע מי זה? ממרחב.